סרט, והם רוצים לסגור אותו. ואז שאלנו למה הם אומרים שרוצים לפנות בתים לעובדי סוכנות. זאת אומרת, בגלל שהשירים לגור שם, אני צריך לפנות אותם, אני צריכים לצאת משם. עכשיו הם רוצים להחזיר אותנו, אם זה לבאר שבע, קריית גת, אשקלון, צפון, איפה שהם צריכים, פשוט הם צריכים את המקום. כאילו, ככה זה, כאילו, כמו חפצים להעביר אותנו ממקום למקום. פשוט במחנה שלא יכולים להתקדם. אנחנו הצעירים רוצים ללמוד, רוצים להתקדם, אבל אין לך אפשרות. המבוגרים, אין לך הרבה זמן, הם רוצים לראות. אנחנו עדיין תקועים, למרות שזה מדינת ישראל או ארץ ישראל, אנחנו עדיין במחנה. גם אנשים שהם יכולים להיות אפילו 20 שנה בארץ, הם עדיין מטופלים על ידי משרד הקליטה, כאילו שכל המשרדים האחרים לא רלוונטיים. שאלת הקליטה, באמת כמו שאדוני אומר, זה שאלה על החודש, חודשיים, שלושה חודשים הראשונים שבן אדם מגיע לארץ. אנחנו מדברים על משרד קליטה ככתובת לאנשים שנולדו בכלל בארץ. עד שהמדינה לא נותנת את הפתרון, אי אפשר לקחת את העולים האלה ולפנות אותם בגלל שיקולים, נניח, אני יודע, נדלניים. לאוכלוסיות היותר בעייתיות, לקשישים הרבים, שיש להם גם בעיה להסתדר, ולצעירים, לקשישים אומרים, לכו למרכזי קליטה אחרים, ואם לא תסכימו מיד, תמצאו את עצמכם ברחוב. לצעירים לא מציעים למעשה כלום. בנושא מבשרת, אנחנו לא הולכים ולא נעשה, ואין לנו שום כוונה לזרוק אף אחד. בעצם מה שקורה בוועדה או בכנסת, זה לא אותו דבר. שם יכול להגיד מילים נחמדים, כאילו עוזר לנו, אבל מבפנים הוא בא, כאילו שולח את העובדים שלו בעצם, לא לצעירים, כן? למבוגרים. הולך ואומר להם, אם אתם לא עוזבים את המרכז קליטה, אז אתם כבר יזרקו אתכם לרחוב. אומרים לצעירים, יתנו להם 1,500 שקל כל חודש, וישכרו דירה. אני אגיד לך, אין איזה בית ב-1,500 שקל בישראל. ויש אנשים מבוגרים, אנחנו ביקשנו שיתנו להם, שלא יעבירו אותם למרכז קליטה, שלא יעבירו אותם, פשוט שיתנו לנו את מה שמגיע לנו. אנחנו גם לא רוצים לגור במרכז קליטה, זה לא חיים לגור במרכז קליטה. הפתרון הוא דיור קבע, ולא עוד מרכז קליטה אחר. אני יש לי תואר ראשון למשל, אוקיי? באתי מאתיופיה לפני 3 שנים. התואר שלי תופס גם בישראל, אבל אני לא יכולה לעבוד בזה. תמיד בגלל שאני אתיופית, בגלל שאני שחורה. ואנחנו רוצים שכולם יתייחסו אלינו כמו כל הישראלים. כל הישראלים, אנחנו בני אדם כמוהם, יש לנו אותו דם. פשוט האור שלנו שחור. זה מה שיש.